סובס דף חוף ג' אנחנו מתחילים שלוש שורות בסוף העמוד הקודם. תונו רבונו, שניים אומרים להתקדשה ושניים אומרים לא להתקדשה, שניים נגד שניים, הרי זו לא תנסה, ואם ניסית לא תצא. שניים אומרים להתגרשה ושניים אומרים לא להתגרשה, אז גם כן הרי זו לא תנסה, אבל פה יש שינוי, ואם ניסית תצא. זאת אומרת שבקידושין אומרים אם ניסית לא תצא, ובתרי ותרי על גירושין אומרים תצא. מה ישנה רישה ומה ישנו סעיפה? אמר אביי, תרגמו בעד אחד, לא שניים, אלא כך. עד אחד אומר נתקדשה ועד אחד אומר לא נתקדשה. אז מה יוצא שתרוויו בפנויה קומה שדה? שניהם מסכימים שהיא הייתה בחזקת פנויה? ועד כאמר נתקדשה, אבל אחד, ואין דבריו של אחד במקום שניים. תוספות אומרים שאפילו אם לא היו שניהם מסכימים שהייתה פנויה, תמיד שאחד בא לחדש, אין דובר שבר, והפחות משניים, הוא בא לשנות מהמצב שהיא פנויה. סעיף, עד אחד אומר נתגרשה, ועד אחד אומר לא נתגרשה, אז יוצא שתרווי הוא באשת איש קומה שדה. ואילי כאמר נתגרשה, אבל אחד, ואין דבריו של אחד במקום שניים, לכן אפילו אם ניסית, תצא. רבשי אמר לעולם, תרי ותרי, כמו ההבנה הפשוטה בברייתא. והיפוך, תהפוך את התצא לקידושין, ובגירושין לא תצא. והוא מסביר, שניים אומרים ראינו שנתקדשה, ושניים אומרים לא ראינו שנתקדשה. נו, הרי זו לא תנסה. ואם ניסית, תצא. למה? כי בגלל שבעיקר אנחנו יודעים שיש שני עדים שאומרים שנתקדשה, היא לא יכולה להינסה למישהו אחר, ואפילו אם היא תנסה, היא תצא. אלה שאמרו שהיא לא נתקדשה, מה, הם לא ראו שהיא נתקדשה, מה הראיה בזה? פשיטה, אומרת המראה, לא ראינו, אינה ראיה. עונה הגמרא, יש כאן חידוש. לא צריך עד דיירה בחצר אחד. העדים האלה שגרים איתה ואומרים לא ראינו שנתקדשה. מה עוד את האמה אם איסד היא נתקדשה? כל איסה למילטה. אם היא אכן באמת נתקדשה, זה היה חייב להיות מפורסם. ואולי עצם זה שהם לא שמעו שנתקדשה, זה ראיה שהיא לא נתקדשה. קומה שמלון, דאב דאין של המקדש שבצינה. עד עכשיו הסברנו את הרי שקידוש. סעיף, שניים אומרים ראינו שנתגרשה, ושניים אומרים, לא שם לא יודעים ש... לא שם אומרים שהיא לא נתגרשה, אלא לא ראינו שנתגרשה. הרי זו לא תנסה. פה הגמרא תברר עוד מעט למה לא תנסה. ואם ניסית לא תצא, כיוון שהיא בוודאי בחזקת שנתגרשה. שאת אומרה, מה היא קומה שמלון? אף אגב דדיירה בחצר אחד? אף על פי כן זו לא ראיה מה שהם לא שמעו שהיא נתגרשה, היינו אך זה החידוש במקרה הקודם. מה עוד אתם אגבי קידושין הוא דאבי דאין שדמיקד שבצינה? אבל גבי גירושין אם איסי די גרשה כל היטלה למילתה, גט זה דבר יותר מפורסם, קומה שמלון דאבי דאין שדמיקד שהוא דמגרשה בצינה. טוב, אבל אף על פי כן אנחנו אומרים לך, תחילה לא תנסה, למה לא? אומר רש"י משום לזות שפתיים. כיוון ששני העדים שגרים פה לא שמעו שהיא נתגרשה, שתקבל עוד גט. ואם מי שניסית באו עדים לא תצא. עכשיו הגמרא חוזרת למשנה. במשנה שלנו היה רישה והיה סייפה. המקרה הראשון במשנה היה שיש לה אישה פשע אוסר שהיא באה ואמרה אשת איש אני והייתי וגרושה אני. מקרה השני שהיא באה ואמרה נשבתי וטהורה אני, ובסוף המשנה מסיימת ואם יש עדים, אם היא שניסית באו עדים הרי זו לא תצא.
אפשר להסביר את המשפט הזה על אשת איש שאמרה, אשת איש אני, הוא גורשי, הוא גורשני. או על המקרה שהיא אומרת, נשבטי הוא תאורני. רבו ישי אמתנה להרישה, על המקרה של אשת איש. רבי ברבין, מתנה להסייפה, על המקרה של שבויה. מה, נמתנה להרישה, קושקן הסייפה. למה? לבשבויה הקלו יותר. אז אם לא תצא כשבאו עדים בייסורי שציש, קושקן בשבויה. ומאן דמתנה להסייפה, אבל הרי שלא. זאת אומרת, באמת אישה שתגיד, אשת איש הייתי וגרושני, וניסית ובאו עדים, אחר כך שיהיה אשת איש תצא. מה הוויכוח? לימה ולרב אמנונה כמפלגה. רב אמנונה הרי אמר שאין אישה מעיזה פניה לומר בפני בעלה גרושני. מאן דמתנה להרי אישית לדרב אמנונה? אז לכן היא נאמנת. ולכן, אם היא כבר ניסית, למרות שבאו אחר כך עדים, לא נוציא אותה. ומאן דמתנה להסיף, הלך לדרב אמנונה. עונה הגמרא לא דכולן, מי יתלו לרב אמנונה. ואחר בא כמפלגה, דמר סבא, כי יתמר לרב אמנונה דווקא בפניו. אבל שלא בפניו מעיזה. ומר סבא, שלא בפניו נמה אינה מעיזה. למרות שעיקר הדיבור של רב אמנונה היה בפניו, אבל בכל אופן, להגיד שיש גם קצת אינה מעיזה לגבי זה שכשהיא ניסית לא נוציא אותה. ואם שניסית באו עדים, אז לא תצא. אמר רבו עדי שמואל, לא ניסית ניסית ממש, אלא כיוון שהיא תראו על הנסף, על פי שלא ניסית. שאתה אמרה, והלא תצא קטני, משמע שהיא כבר נשואה. עונה גמרא, הכוונה, לא תצא מהתרה הראשון, אלא תישאר באותו היתר שיכולה ללכת להתחתן. תונו רבונו, אמרה, נשבטי ותורני. היא סיפרה שהיא נשבט, והיא מוסיפה ואומרת, ויש לי עדים שתורני. אז בעיקרון יש לה פה שעושה, והיא נאמנת. והם אומרים, נמתין עד שיבואו עדים, כיוון שהיא אמרה שיש לה עדים. אלא מתירין אותה מיד. יתירו על הנסה ואחר כך באו עדים ואמרו, לא ידענו, אנחנו באמת לא יודעים אם היא תאורה או לא. ולכאורה פה יש כבר עדים שאומרים שהיא שבויה. הרי זו לא תצא. לכאורה, הברייתא הזאת היא כמו עבור עדי שמואל. ואם באו עדי תומו, אם באו עדים שהיא באמת נטמעה והיא אסורה לכהן, אפילו יש לה כמה בנים תצא. ספר את הגמרא, נשבויית הדעת על הנרדוי. הוסיף עבור עדי שמואל נטורי בעדיי, שלח שומרים שישמרו עליהם. אמר לו שמואל, ועד העיד נמינה טרינו, הן בכך אסורות לכהונו. אמר לו, אילו בנתה חוויין, מי אבית מזלזל בהוקו לאי? בן כך צריך לשים להם שמירה. אומרת הגמרא, ואי כשגגה שיוצאה מלפני השליט. והשתביין בנת דמר שמואל. והשבועים עסקינו לארוד ישראל. שבועים העלו אותם לארץ ישראל. וכמון לשבועינו מהברוי. הבנות של שמואל אמרו לשבאים, אנחנו ניכנס לבית המדרש ואתם בינתיים תחכו בחוץ. ואילה לבי מדרוש של רבי חנינה. האמרה, נשבטי ותורני. והאמרה, נשבטי ותורני. שרינו, אז הרבנים בבית המדרש התירו אותה. סוף, אול, עת ושבועינו, נכנסו השבאים. אמר רבי חנינה, בנן דמוריה נינון, אלה הבנות האלה של מורה הוראה שמישהו תמיד חכם. הגלאי מילתא דבנתא דמר שמואל אביה. אמר לרב חנינא לרב שמן בר אבא שהוא היה קרוב משפחה שלהם, והוא היה כהן. אמר לו פוק, יתפל בקרובותיך. רש"י אומר, לך תתחתן עם אחת מהם. אמר לי לרב חנינא, והוא כעדים במדינת הים. יש עדים בחוץ לארץ. אז הוא אומר לו, אשתו מיה לתנאו כמן. מה, עדים בצד איסטן ותיאסר? אם יש עדים בצד צפון, שלא יעידו לפנינו, היא כבר תהיה אסורה עכשיו?
בקשה עכשיו הגמרא קושייה על זה. תאמה דלא עתו עדים. העתו עדים יצרה? אם העדים עכשיו יבואו ויעידו שהם שבויות, הם יאסרו אותם? ואומר אבו ידי שמואל, כיוון שיתראו אני נעשה אף על פי שלא ניסית. אמר רב אשי, עדי טומאה יתמהר. שהיה כל שיש עדים במדינת הים שיודעים שהם נטמאו, לא רק שנשבו. אז הזר הפחנינה אמר, כיוון שהם לא באו, לא צריכים לחוש להם. אומרת המשנה, שתי נשים שנשבו. זאת אומרת, נשבתי וטהורה אני. וזאת אומרת, נשבתי וטהורה אני. אינה נאמנות. כיוון שאנחנו כבר יודעים שהן שבויות, הן לא נאמנות לומר שהן טהורות. ובזמן שהן מעידות זו את זו, היא אומרת על חברתה שהיא טהורה, והיא אומרת על חברתה, הרי אילו נאמנות, כי מאמינים לאל אחד ואפילו לאישה. תונו רבון, אני טמאה וחברתי היא טהורה. היא נאמנת, על עצמה אישה ויהיה נפשו חליחת איסורי, ועל חברתה הידך עוד שמתאר. מקרה שני, אני טהורה וחברתי טמאה. אינה נאמנת, לא על עצמה ולא על חברתה. עד עכשיו הרש. עכשיו שני מקרים בסייפה. אני וחברתי טמאה נאמנת על עצמה ואינה נאמנת על חברתה. אני וחברתי טהורה נאמנת על חברתה ואינה נאמנת על עצמה. עד כאן הברייתא. מבררת הגמרא, אמר מה? אמרנו במקרה השני ברש. אני טהורה וחברתי טמאה אינה נאמנת. איך מדובר? איך אדם? אידלי קיידים שהם שבויות על עצמה עמי לא מאמנה. הרי היא אומרת נשבתי וטהורה אני כאמרה, שלפה שעושה. אלא פשיטה מדובר דאי קיידים שהם שבויות, לכן אין לה מיגו. הם מציאת המקרה השלישי בברייתא, אני וחברתי טמאה נאמנת על עצמה ואינה נאמנת על חברתה, ואידלי קיידים עמי לא מאמנה. הרי בין כך חברתה טמאה, כשהמשנה אומרת אינה נאמנת על חברתה, כאילו חברתה נשארת טהורה, למה יש עדים שהיא נשבת? אלא פשיטה שהמקרה השלישי מדובר דלי קיידים. היי מסייפה, בואו נראה את המקרה הרביעי. כשהיא אומרת אני וחברתי טהורה נאמנת על חברתה ואינה נאמנת על עצמה, והיא דלי קיידים העצמה מי למיימנה, יש לה פה שעושה. אלא פשיטה דלי קיידים. סיכום, רישא וסייפא דאי קיידים, מציאתא דלי קיידים. אמר רבי, כן, רישא וסייפא דאי קיידים, מציאתא דלי קיידים. רב פופא אמר, כולה דאי קיידים. אלא מה? יש עדים שהם נשבו, והיא כעד אחד כאפיך את כל מה שהיא אמרה. הוא מתחיל להסביר את כל ארבעת המקרים. אמרה, אני טמאה וחברתי טהורה. ואמר לה, עד אחד, להפך, את טהורה וחברתך טמאה. היא שביתה לנפשך חתיכה לאיסורה, חברתה משתריה פה מדידה שהיא מתארת. מקרה שני, אני טהורה וחברתי טמאה, ואמר לה עד אחד, את טמאה וחברתך טהורה. הפוך, היא כיוון דהי כעדים לאו כל כל מיני, היא לא נאמנת להגיד שהיא טהורה, חברתה משתריה פה מדהד שהעד אומר שהיא טהורה. מקרה שלוש, אני וחברתי טמאה ואמר לה עד אחד, את וחברתך טהורה. היא שביתה לנפשך חתיכה דאיסורה, חברתה משתריה פה מדהד. שואלת אז הגמרא, את ולמה לי, מה החידוש פה? שיש פה שביתה לנפשך חתיכה דאיסורה? היינו רישא. זה המקרה הראשון, אני טמאה וחברתי טהורה שהיא נאמנת על עצמה. מה עוד לתאימה? הנתרווה היו טהורות נינו. האמת היא במקרה הזה שהיא אומרת אני וחברתי טמאה, שתיהן טהורות. והיידה כאמרה שתינו טמאות, תמות נפשי פלישתימית כעבדה. היא רצתה להזיק לחברתה שלא כדין, וכדי להצליח להזיק היא אומרת גם על עצמה שהיא טמאה. אז ממילא לא נאמין לה. קומה שמלון, שאף על פי כן, כיוון שהיא אמרה על עצמה טמאה, שביה על הנפשה חתיכי דאיסורי. אני וחברתי טהורה, ואמר לה עד אחד, את וחברתך טמאה.
היא כיוון דהי כעידים לאף כל קומינאי לא עולם אלת חברתה משטר יפו מדידה גם על זה הגמרא שואלת תתו למה לי היינו רישה דרישה חידשנו שהיא נאמנת לחברתה מהו לתמיקים אימנה במקום זה פסלה נפשה זה כאילו ראיה שהיא מדברת אמת אבל במקום זה מכשרה נפשה עם אלוהים אימנה קומה שמלון שהיא נאמנת גם כשהיא מתארת את עצמה עד כאן דף חוף ג'